אני באתי לדבר על סגולת ראיית הטוב, ואני חושבת, תמר, שבדיוק בשביל זה צריך את ראיית הטוב. כי גיל ההתבגרות, רגע, אני אעשה long short story ואני אגיד שגיל ההתבגרות זה גיל שהוא מרגיז. זה גיל שמאמת את כולנו עם גיל ההתבגרות שלנו באיזשהו מובן, וזה גיל שנועד ככה לחקור ולגלות ולמרוד וכולכם דיברתם פה על הראייה הפנימית הזאת שמגיעה כבר בגיל מאוד בוגר, זאת אומרת המקום לחפש מי אני ומה אני, ובגיל ההתבגרות הדבר הכי טבעי בעולם זה לקחת סיכון ולהתנסות. ולנו לעולם המבוגרים תמיד הילדים אומרים לי אבל הדר מה לנו זה צחוקים. אז אני אומרת נכון, השטויות שלכם והזה שלכם הצחוקים בשבילנו זה כבר התנהגויות סיכון, והמקום הוא באמת לנווט את זה, והסוד בעיניי של כל הדבר הזה זה לעשות את זה עם מלא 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 ראיית הטוב. ורגע שנייה אני אקח טיפה אחורה ואני אגיד שאני הגעתי ככה לתפקיד, או שהתפקיד הגיע אליי, אני לא יודעת מה בא קודם, בגיל מאוד צעיר. ככה מגיל מאוד צעיר הבנתי שזה מה שאני אוהבת לעשות, וזה לעבוד עם ילדים ועם בני אדם בכללי בכל הגילאים. ויצאתי בגיל באמת, אני מדברת פה על גילאים של 10, 8, לא יודעת, גילאים שאני זוכרת את עצמי, יש שיעידו אגב את הסיפור, אבל אני ממש זוכרת את עצמי רגע יוצאת מנקודת הנחה שכולנו לא עושים את הדברים ממקום רע, וכולנו פועלים באמת מנקודת בסיס מאוד טובה, שבכולנו יש את הטוב הזה והוא קיים בכולנו. והרבה פעמים אנחנו נראה התנהגות, הרבה פעמים אנחנו נראה את המלבוש הזה שיש לכולנו, את המסכות שאנחנו שמים, והרבה פעמים מה שעושה לנו תפנית בחיים זה דווקא אדם אחד שאומר אני רואה את הטוב בך, אני רואה את הטוב בך, ואיזה כיף ואיזה הזדמנות יש. וככה עם החיים חשבתי שאני אצא מעולמות החינוך, והתגייסתי לצבא והייתי, אני אספר שעוד לפני עשיתי שנת שירות, וההורים שלי אמרו לי הדר למה לך? הורים מדהימים, ראוי לציין, אני מאחלת לעצמי ביום של להיות לפחות כמוהם, אבל אני אגיד שכאילו אמרו לי למה להתעסק בכל הקושי והאתגר שהצבא פותח לך עולמות תוכן ואיזה כיף. ואני התעקשתי ממש, וככה כנגד כל הסיכויים הלכתי לשנת שירות. ובשנת שירות שעבדתי שם עם בני נוער פתאום האמת נגלתה לי לנגד עיניי שזה הגיל הקריטי. זאת אומרת רובנו מתחילים את העיצוב שלנו המודע בכל אופן בגיל ההתבגרות, וככה לראות את הילדים בבני נוער בשכונות שהן דווקא שכונות קצה ולאו דווקא בשכונה הרגילה, פתאום גרם לי לראות את העולם בראייה טובה יותר, ובאמת הזדמנות אמיתית להאמין שכל מה שאדם צריך זה הקשבה טובה וראייה וקצת ניווט קל. כל אחד צריך איזה מבוגר משמעותי אחד. וככה התגייסתי לצבא והגעתי למג"ל, ותמיד איכשהו הגעתי, מג"ל זה מפקדי טירונים, ותמיד הגעתי לקצה של הקצה, עד היום אגב, עד לא מזמן אני אהיה כנה ואני אגיד, 7 באוקטובר אפילו, שירתתי עם נהגי משאיות, הייתי קצינה שלהם, וככה לאורך כל הזמן לעבוד עם נהגי משאיות שהם כבר מבוגרים במילואים, אני מוצאת שזה בדיוק אותו דבר כמו לעבוד עם בני נוער, כי זה בדיוק המקום שבו אני חוזר אחורה בזמן ואני מורד וכן בא לי ולא בא לי, וכל מה שצריך זה אדם אחד שיחייך ויגיד אוקיי, אז מה עכשיו? אז מעבר לכל ההתנהגות ולכל המסכה אני מאמינה שיש בך טוב, עכשיו בוא נראה אותו, עכשיו בוא נדע לטייל אותו למקום חיובי יותר וכיף. וככה עם החיים התגלגלתי עוד והגעתי ללימודים ותואר ראשון וקידום נוער ותואר שני, ושם גם הכרתי את בעלי שיחיה. ואני חושבת שרגע כל הזום הזה בכלל נותן לי הזדמנות לזרוק אור על הגיל הזה, כי זה גיל שהוא נורא מאתגר, והוא מאתגר את כולנו והוא מבלבל את כולנו, צוותים והורים, ובטח במציאות של היום צריך להגיד את זה, כולנו מותשים נפשית, רוחנית, רגשית, ובאמת כולנו כל הזמן עובדים, לא כולנו, אבל מי שכן בוחר עושה עבודה רוחנית מאוד טובה וככה מצליח להחזיק את הדבר הזה, אבל זה נורא מאתגר והמציאות נורא מאתגרת. ומתוך המקום הזה בא לי להגיד שכשאומרים ראיית הטוב, כולם אומרים את זה,
אז אני רגע פה לשים על זה סימן קריאה ולהגיד שכדי להיות בחברה טובה יותר ולהיות בסביבה טובה יותר, אנחנו חייבים כולנו לשחרר את השיפוטיות ואת המגננות את הלחץ והכל, ובאמת להסתכל לאנשים בעיניים ולראות שהנקודת מוצא של כולנו היא באמת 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 טובה. אז אני אגיד תודה על ההזדמנות הזאת של בכלל המפגש הזה, ואני מצפה להמשך שהולך להיות פה. מדהים. תודה רבה, הדר. היה תענוג לשמוע גם הרבה שאלות שעולות דרך באמת המקום הזה. זאת אומרת, כל מבוגר צריך עין טובה, ובאמת נורא מאתגר לשים אותה לפעמים. בטח כשאתה מדבר על התנהגויות. אני עוד דיברתי על המתבגרים הרגילים, אבל אני מכירה גם התנהגויות